טיטי עיינה ומלכת היופי של ישראל נפרדת בעוד יומיים מכתר המלכות. היא תיזכר כמלכת היופי הראשונה ממוצא אתיופי, הראשונה שפגשה את נשיא ארצות הברית ברק אובמה, אבל בעיקר בגלל העובדה שהיא לא שכחה את ילדותה ואת הקשיים שלה גם כאשר היא הגיעה לצמרת. זה גם מה שהביא אותה להקים את הפרויקט של טיטי, המגייס כסף לחוגים ופעילויות עשרה עבור ילדי הקהילה שבה היא גדלה בנתניה. ערב טוב, טיטי. ערב טוב. בשנת המלכות העמוסה הזו היה לך בכלל זמן לחשוב על פרויקט קהילתי? כן, זה אחד הדברים הראשונים שחשבנו עליהם לאישה וקרן נתניה, וממש יצאנו לדרך. מה מטרת הפרויקט למי שלא מכיר אותו ואיך הוא נולד? זה פעילות אחר הצהריים לילדים, זה חוגים, כדורסל, כל מיני תכשיטנות וריקוד. הוא נולד מזה שזה היו דברים שהיו חסרים לי כשהייתי ילדה, וזה היה מאוד חשוב לי. כלומר, כשהייתי ילדה את זוכרת שלא היו לכם אמצעים, נניח, להירשם לחוגים ולא היה לך למי לפנות? את ממש זוכרת את זה בתור ילדה? לא שלא היה לי למי לפנות, לי לא היה נעים לבוא ולבקש. לי לא היה נעים לבוא לבקש מסבא שלי, אז זה משהו שאני מאוד זוכרת, וזה חרוט לי בלב. זה חוג ספציפי שוויתרת עליו בגלל שלא היה לך נעים? ריקוד, ריקוד. ריקוד, ריקוד, אה? כן, ויש להם את הריקוד. אז בתוך הפרויקט הזה כלולים חוגי ריקוד, כמה כסף גייסת עד היום? מעל 100,000. יש לי בפרויקט 50 ילדים, ואני ממש, זה כבר התחיל. וזה כיף לראות את זה חי. אז 100,000 שקלים, לכמה זמן הם יספיקו? לשנה שלמה, אבל אני ממש מתכוונת להמשיך ולגייס כסף בשביל שהפרויקט הזה קודם כל יכניס עוד ילדים. ומה היעד שלך? שמת יעד כספי מסוים לגיוס? לא כספי, אני רוצה כמה שיותר. שאני אכניס את כל עיר נתניה לתוך הפרויקט שלי. כמה שיותר, וזה יותר טוב. אז זה היעד הכספי, אבל היעד האישי, עוד יומיים את מעבירה את הכתר. לאן מכאן? לאן טיטי הולכת מכאן? אני לומדת, אני רוצה לפתח את הקריירה דוגמנית ומשחק, אז לשם פני מועדות. זאת במקביל לפרויקט הזה. טוב, אני חייבת להגיד לך מהצד שלי, שבעיניי את סמל חדש ומודל חדש למלכת יופי. היופי הוא רק בונוס, העשייה החברתית שלך, לדעתי, היא שמה רף נוסף לכל מלכות היופי ולזו שתיבחר בעוד יומיים. אז אני מקווה שהיא תהיה במודל שלך וגם היא תוביל פרויקטים חברתיים. תודה. יופי. אז טיטי, תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה.